יושבת ראש נשות הכותל, ענת הופמן, נעצרה בעת קריאת שמה בכותל המערבי. אמש, ערב ראש חודש חשבן, הצטרפו נשות הדסה, ארגון הנשים היהודי הגדול ביותר בעולם, הנמצאות כעת בארץ כחלק מחגיגות המאה שנה לארגון, לערב תמיכה בפועלן של נשות הכותל. מעל 200 נשים הגיעו לאף השעה מאוחרת, ובשעה 11 בלילה החלה תפילה בעזרת הנשים בכותל. באמצע קריאת שמה נעצרה יושבת ראש נשות הכותל ענת הופמן. היא הובלה כפותה על ידי שני שוטרים לבית המעצר בעיר העתיקה, והבוקר הובאה לבית המשפט, אחרי ששעות רבות הוחזקה כפותה באזיקים הן ברגליה והן בידיה.